שמי מוסטפא סייף, אני משכונת עג'מי, יפו. היום אני סטודנט למשפטים ממשל במרכז הבינתחומי הרצליה. נבחרתי לא מזמן להיות חבר בוועד של השכונה, של שכונת עג'מי ושכונת ג'בליה, לייצג את התושבים של השכונות, של שתי השכונות, ערבים ויהודים, מול גופי העירייה. הדבר שאני הכי אוהב בשכונת עג'מי זה מגדל המים. אז אסון הנכבה, המגדל הזה לא בשימוש. המגדל הזה היווה מקור מים לכל האוכלוסייה הערבית ביפו. פעם העירייה חשבה להרוס, אבל הייתה התנגדות מהתושבים, מאיתנו התושבים, שלא להרוס, כי הוא מהווה סמל היסטורי מאוד גדול. תמיד רציתי להיות עורך דין בתחום הזכויות אדם. אני חושב שיש צורך של להשתמש במערכת החוקים, או להנגיש את מערכת החוקים של מדינת ישראל למען התושבים המוחלשים. עוד 10 שנים אני לא רואה את עצמי פחות מלהיות חבר כנסת, מטעם מפלגה ערבית כמובן. אולי זה יישמע קצת שחצני כזה, אבל לא, אני חושב שזאת השאיפה שלי, להיות חבר כנסת. תמיד חלמתי על זה, אני אוהב פוליטיקה, אני אוהב ימנים. אני אומר לך את זה בשיא הכנות, אני אוהב לשמוע אותם. אני חושב שהם אנשים שמאוד מאתגרים אותי ברמה התודעתית וברמה האידיאולוגית. אני אוהב להכיר בכלל גם אנשים. כשאני רוצה להירגע, אז אני יורד לטיילת לפארק המדרון. הבית שלי הוא במרחק הליכה מהים, אז אפשר להסתכל על הים ולהירגע.